דרגה סמל ראשון, יחידה עורב צנחנים, אזור שכם, תקופה 2006-7. פעם אחת נכנסנו לאיזה בית מאוד מאוד גבוה בשכם, בית הדוקטור, מה שנקרא. אנחנו דופקים שם בדלת כמו משוגעים, ואתה מפחד, אתה בחוץ, אתה דופק בדלת והבן אדם לא פותח. אז יש לך מישהו בחוליה שמתחיל לדפוק עם לום על הדלת, זו דלת כבדה. שברנו לו שם חצי דלת וגם לא הצלחנו לפרוץ, כי זה דלת חזקה. כשהוא בא לפתוח לנו בסוף קלטנו שכל הזמן הזה היה בגלל שיש לו בית של איזה 4 קומות. פשוט לקח לו זמן לרדת. בדרך כלל הם נורא קנויים. אתה נכנס לבית, הם לא שואלים שאלות. דבר ראשון, הם רגילים לזה. ודבר שני, אתה יודע, הם מפחדים ממך מאוד. היינו אומרים שיפחדו, זאת תכלס הייתה המטרה שלנו. שיפחדו, שיצייתו מהר. יכולת לייחס לזה גם מטרות מבצעיות, אבל תכלס זכרת. הבן אדם, כשנכנסנו, היה בן אדם מאוד מכובד, והוא, כשאני נכנס לו לבית, מתחיל לדבר איתי באנגלית. אני, עם הערבית המקרטעת שלי, מדבר איתו, והוא אומר לי, לא, יש לי הסכם עם שינון פרס, יש לי הסכם עם אמו, יש לי הסכם עם אחבא טיבי. לא נכנסים לי. לדעתי נכנסו לו לבית לפחות פעם, פעמיים בשבוע. يعني كذا البيت ششولت على كل الكسبه بشخم نحن بشوط مع البيت هذا تصبطنا على جبوت لزهوت خموشين لاتريا معقل ريشون של افتخا المعصر زو قام ريشونه شنتكلتي بيتنقدوت ميلوليت تعوف لي مع البيت يعني واتا كيلو ما ذا شتويوت الاه ما ذا تعوف لي مع عينين انا צריך למלא את המסימה انا זוכר שתפסתי אותו בחולצה ודבקתי אותו לקיר ואז كيلو קצת תפסתי את עצמי ואמרתי למישהו קח אותו, טפל בו, דבר איתו קצת, תרגיע אותו. אנחנו עולים לחלון. היינו אצלם כל הלילה. זה היה גם רמדאן. אתה כל הלילה יושב שם, והאישה צריכה לבקש ממך, אני צריכה ללכת למטבח, לבשל תה. זה היה מצב מאוד מאוד מביך, שהמשפחה לידינו, והם אוכלים כזה, ואנחנו נשקים באמצעי תצפית וכל זה. לילה, לילה, אתה מוצא את עצמך בסיטואציה הזו.